שלום, לי קוראים יחל פנדל, אני בכיתה ז' ולומד בבית ספר נריה, ואני גר במושב סובה שבעוטף עזה. אני ומשפחתי חווינו רגעים לא פשוטים במהלך המלחמה. אבא שלי הוא רופא, הוא יצא ממש פה להציל חיים בכניסה למושב, ורגעים בהם היינו בסכנה. במהלך המלחמה אני ומשפחתי חווינו רגעים לא פשוטים. במשך חודשים רבים היינו מפונים מהבית שלנו ועברנו בין הרבה מקומות בארץ. החוויות האלה עוררו בי רצון לעשות משהו טוב ומשמעותי, מתוך אמונה וצמיחה ותקווה, גם בזמנים מאתגרים. אני קורא לכם להשתתף איתי בפרויקט הייחודי והחשוב הזה להקמת יער התחייה. היער ישמש כזיכרון חי לכל החיילים והחיילות שהקריבו את חייהם שנפלו במלחמת חרבות ברזל, ובמקביל הוא גם יתרום לסביבה ולעתיד בר קיימא. רעיון יער המאכל מבוסס על נתינה, קיימות, שיתוף. אלה בדיוק אותם הערכים שעליהם לחמו הנופלים. כשיצאתי מהלחימה בעזה היה לי ברור שצריך לשקם את העוטף. גדליה שהיה הרופא הפלוגתי שלי שנלחם לצידי, הציג בפניי את פרויקט יער התחייה שישר התגייסתי להיות שותף וחלק ממנו. היום אני שותף של יחל. אני מזמין גם אתכם להתגייס ולתרום ולעזור לנו, להוציא את החזון לפועל ולממש אותו. ביער יהיו עצי פרי, עצי מאכל, צמחי תבלין, וזה יאפשר מקום מפגש לאנשים מכל קצוות הארץ. היער יאפשר לאנשים לבוא לעוטף, להתייחד, לשתול את העצים בעצמם, לטפל בעצים ולקטוף צמחי תבלין ולחלוק כבוד עם הנופלים. ולכן אני זקוק לעזרתכם להקמת יער התחייה. הכסף שיגויס ילך לקנייה של 400 עצים, טיפוח האדמה ופרישת השקיות. היער יהווה מקום של זיכרון, מתוך גבורה, צמיחה, תקווה וחוסן. ניטע שורשים חדשים בשביל הדורות הבאים למקום של ריפוי ושל העצמה. תעזרו לנו להפוך את הכאב הזה למקום משגשג, למקום של תחייה. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו, ויחד נקים את החזון הזה.